היום, כידוע, התחרות בעולם המסחר, בכל הנושאים הממוניים, היא מאוד גדולה. מכיוון שהמתח גדול והתחרות גדולה, הרבה פעמים אנחנו לא שמים לב שאנחנו מצערים בני אדם על ידי זה. ואם לאדם עכשיו יש איזו עסקה טובה וזה יכול לבוא על חשבון של מישהו אחר, אז האדם יעשה את זה. והחוסר יישוב הדעת, חוסר התשומת לב. היום, העיקר זה לא הבן אדם לחברו, העיקר זה הממון. באמריקה אומרים שהמשמעות של מושג הזמן זה כסף, כסף. time is money. הכסף זה זמן. אומר רבנו בספר המידות, שאדם מצער את זולתו בענייני הממון, הוא מפסיד את כל השפע שלו. כמה פעמים אנשים, דווקא בגלל שהם ציירו אחרים, כמה הפסדים היו להם, והיו יכולים להיות מצליחים גדולים, אם זה בעסקים או בכל מיני תחומים שקשורים לממון, שהם היו יכולים להצליח, כמה ממון הפסידו כשלא הרגישו את צער הזולת. על כן צריך לשים לב מאוד מאוד, לא לפגוע, לא לצער ולא לגרום להפסדים למישהו אחר. כשאנחנו גורמים הפסדים למישהו אחר, אנחנו גורמים הפסדים לעצמנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.